בענייני חנוכה ובענייני חינוך הבנים שנוגע לחנוכה. הגמרא בסוף מסכת סוכה מספר את הסיפור הידוע על בלגה מתקופת המתייוונים שהיה לפני בנס חנוכה. נקרא את הגמרא, תנור הבנן. מעשה במרים בת בלגה. היא הייתה ממשפחת הכהנים, משפחת בלגה, הכהנים משרתי השם. שהמירה דתה, היה תקופה של מתייוונים, היו הרבה שהלכו אחרי התרבות של יוון, זה משך מאוד, זה היה נראה משהו נוצץ, מבריק, חוכמת יוון. המירה דתה, היינו, היא התייוונה, עזבה את דת היהדות והלכה ל... התייוונה והלכה וניסית לסרדיות אחד ממלכי יוונים, לאחד משרי היוונים. כשנכנסו יוונים להיכל בבית המקדש, הייתה מבעטת בסנדלה על גבי המזבח. נורא והיום, בת ישראל, בת של כהנים משרתי השם, לוקחת את הסנדל שלה, מבעטת על המזבח, ואמרה, לוקוס, לוקוס, זאב, זאב. אינטליגנטית, היא מדברת ביוונית, היא לא אומרת זאב, לוקוס, לוקוס. עד מתי אתה מחלם המונן של ישראל, והיא אתה עומד עליהם בשעת הדחק? המזבח כל הזמן קורבנות, בלי סוף, וכשמגיע שעת הדחק, איפה אתה המזבח? חירוף וגידוף כלפי מעלה, כלפי הקדוש ברוך הוא. כששמעו חכמים בדבר, כנסו את כל המשמרת. כתוב ששמואל הנובי ודוד המלך חילקו את הכהנים ל-24 משמרות. שבט הכהונה התחלק ל-24 משפחות. כל משמרת, זה כמה אלפי כהנים, כל משמרת היה לה שבועיים בשנה, שבוע ואחר כך עוד שבוע. כל המשמרת של בלגה קיבלה כנס, בגלל האבון החטא של אותה בת ישראל, אותה נערה. הכנס היה, קבעו את הבעתה, היה טבעות בבית המקדש, כשהם שוחטים קורבנות, לכל משמרת היה טבעת על הקרקע, נפתחת ונסגרת, משכיבים את הבהמה לפני השחיטה, שמים את הטבעת על הצוואר, ואז זה נוח לשחוט. טבעתה הייתה קבועה, הלחימו את זה, כשמשמרת, כהנים משמרת בלגה, רוצים לשחוט, צריכים לחפש טבעת, להשתמש בטבעת של משמרת אחרת, וסתמו את חלונה של הכלים, של הסכינים, ועוד כמה דברים, כתוב כמה כנסות שעשו להם, שואלת הגמרא, ומשום אבוה ואימי, כנסינן, לכולה משמרת. בגלל מרים בת בלגה, כונסים משום האבא, ושואלת הגמרא, משום מעשה של נערה אחת, מה אשמים כל המשמרת? אומר אביי אין, כדי אמרי אין, ששוטה דינוקה בשוקה, אידי אבוה, אידי אימי. סגנון הדיבור של הילד בשוק, מה שהתינוק מדבר בשוק, זה משהו שמע מאבא והאימא. אז גם הם אשמים בזה. זה לא צמח בחלל ריק פרי הבאושים הזה. וכונסים כבר את כל המשמרת, כי זה השפעה של דורות. סבא שלי, הגאון רב שו הזה לגדיסקין זצ"ל, הרב של פרדס חנה, ראיתי פעם מאמר שהוא כתב, מאמר נפלא. שאל קושייה עצומה. אנחנו רואים לפעמים אנשים גדולים מאוד שיש להם בנים שעזבו את הדרך שלא באשמת ההורים. בפרט בתקופות שיש רוחות רעות, תקופת המתייוונים, כמה עזבו. שאלו פעם אחד מגדולי ישראל שהבן שלו יצא לתרבות רעה. הרי יש משפט שאומרים התפוח לא נופל רחוק מהעץ. אז הוא אמר, אבל כשיש רוחות שערה, התפוחים נופלים רחוק מהעץ. כשיש רוחות זרות, ידוע בתקופת ההשכלה, תקופות, התקופה שבין מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, אלפים רבבות עזבו, בתים טובים. בתקופה של המתייוונים, שהיה כאלו ניסיונות קשים, איך אפשר להאשים את האבא והאימא בחטא, בסירחון של הילדה? אז הוא אמר דבר נפלא.
הוא אמר, זה שהיא אמירה את דתה, התייבנה, ההורים לא אשמים בהכרח. זה שהיא ניסית לסרדיות יווני, קצין יווני, שר יווני, היא לא אשמה. אבל זה שהיא הייתה מסוגלת להגיע לדיוטה התחתונה, למסע המחפיר הזה, לטפוח בסנדלה על המזבח, לוקוס, לוקוס. זה ההורים כן אשמים. הוא אומר כך. ילד שנולד בבית, תינוק שגדל בבית, שכשנופל דף, או אפילו שתי שורות קצה של סידור חומש גמרה על הארץ, בחרדת קודש קופצים, מנשקים סמים בגניזה, הילד הזה, גם אם הוא ישתמד רחמון אל הצלן, יתחתן עם גויה, לא יהיה מסוגל לשרוף ספר תירה, לא יהיה מסוגל לזרוק ספר תירה על הארץ. זה דברים שזה קניין בנפש, הוא ראה חרדת קודש. זה הוא לא יהיה מסוגל. כל המחסומים שהיא עברה, ההורים לא אשמים. אבל בת שגדלה במשמרת של כהנים משורסי השם, מסוגלת לתפוח בסנדלה על המזבח, לומר לוקוס, לוקוס, זאב, זאב, עד מתי אתה מחלם המונם של ישראל? היא לא נשמה בבית מוירו מקדוש. אם היה חרדת קודש מהמקדש, זה לא היה קורה, זה ההורים אשמים. היה איזה זלזול. שמעתי מרב רובין קרנשטיין היה אומר, אבא שלה היה מגיע הביתה, האמא שלה היה קורבנות, היה שפע של קורבנות, ישראל קדושים מקריבים, והאמא אומרת בציניות, תגיד לי, זה לא היה עניין יותר טוב לחלק את זה לנזקקים במקום להקריב קורבנות? זה מה שהבת נשמה בבית. במקום חרדת קודש לעבודת הכהנים משרתי השם, היה קרירות, היה ציניות. הדיוטה התחתונה הזאת, ההשחתה הנוראה הזאת, לטפוח בסנדלה על המזבח, לוקוס, לוקוס, דבר כזה חייב להיות שזה בא מחיסרון של חרדת קודש להורים. וזה יסוד מאוד גדול בחינוך. יש הרבה ניואנסים, הרבה דברים דקים דקים בנפש, שזה ילד יונק. זה לא מהדיבורים, מהאווירה בבית, האווירה של קדושה, של טהרה, של חביבות למצוות, חביבות לשבת, חביבות להכנות לצורכי שבת. כמה חביבות לתפילה, לתורה, כמה אחריות יש בחינוך הבנים לתת מתיקות, רגשי קודש למצוות. אני זוכר בילדותי, היום קונים, אנחנו עכשיו עומדים בחנוכה, ימי החנוכה. היום קונים פתילות מוכנות, הכל מוכנות. אני זוכר בילדותי, אבי זיכרונו לברכה, היה לוקח את הצמר גפן, וחביבות כזאת, מכין את הפתילות, חביבות של מצוות. היה מגיע עם אתרוג הביתה, שבועיים לפני סוכות, איזה שמחה, איזה צהלה, אוסף את כל הילדים, איזה אתרוג יש לי השנה. אתרוג כזה, ואתרוג תימני, ואתרוג מרוקאי, החביבות של המצוות, שמשקיעים, שנותנים לילדים. זה נכס שמחזיק לכל החיים, שמחה של מצווה. איך היחס של האמא לתפילה? יש בתים, בבית, האמא אומרת, עכשיו אני הולכת לדבר עם השם. יש מקום קבוע לתפילה, אבא אומר, עכשיו אמא מדברת עם השם, לא להפריע. חביבות, נעימות, הכנות של צורכי שבת, להתחיל כבר ביום חמישי, לשתף את כולם, לא לדחות לרגע האחרון, הנעימות, הדברים האלה, זה קניין נצחי. הרבי הגדול, רבי רוחם אמיר, המשגיח הגדול, היה לו ועד מיוחד קבוצה לבחורים יוצאי גרמניה. היו חשובים מאוד, ביניהם היה הרב וולבז הצהל ועוד. היה לו שיעור שבועי על פרשת שבוע ליוצאי גרמניה. שאלו אותו, במה הם זכו? אז הוא אמר דבר נפלא בכוחות הנפש. הוא אמר, מצד אחד, הבחורים שבאו מגרמניה, יש להם יתרון גדול על הבחורים המקומיים מליטה. קודם כל, הם באו ממרחק גדול. גרמניה היה תנאי חיים, שם כבר היה חשמל, היה תנאי רמת חיים הרבה יותר גבוהה, באים לתנאים של עוני. בגרמניה היה מושג תרבות, גם בבתים הטובים, תורה עם דרך ארץ. בחורים היו יוצאים, לומדים מקצוע, והם מוסרים את נפשם לתורה. אבל לא אומר דבר אחד חסר להם. אז הוא אומר, הוא מדבר על נקודה כדוגמה, יש הרבה נקודות כדוגמה. הוא אומר, ילד, לפני בר מצווה, לא יכול לקבל עלייה. הדבר היחיד שנותנים לילד זה גלילה, לגלול את הספר תהיל. למי נותנים גלילה? לילד בן 10, 11, 12.
ילד בן 6-7 גם לא מקבל גלילה. אבל הילדים בגיל 5-6-7 מתחרים ביניהם מי יזכה לקחת את האבנט של הספר תירה, להגיש אותו לילד שקיבל את הגלילה. ואומר, הילדים של גרמניה, את זה לא היה להם. היה קצת... ואת זה אני צריך להשלים להם עכשיו, עכשיו זה חסר להם לכל החיים. הוא לא התכוון דווקא זה. יש כל כך הרבה דברים דקים בנפש שאנחנו יכולים להקנות לילדים. חביבות של מצוות, חביבות של הכנות לצורכי שבת, חביבות של תורה, מתיקות של תפילה. זה האחריות הגדולה בחינוך, בפרט הימים האלה, ימי חנוכה, שזה ימים של חינוך.